לא, לא ידעתי כלום. מה, מסעדה יוונית, יעני, על תארת היווני? מוזיקה? האמת שחשבתי שיש להם מסיבה היום, ככה אמרו לי. קצת חשדתי, אבל עד שלא מגיע הרגע, אתה יודע. מותר לשאול אישה לגילה? מה זה? מותר לשאול אישה לגילה? 38. אחלה. מה נאחל? מה את מאחלת לעצמך? בריאות. כל תודה מלי. הרבה בריאות ואושר, שתהיה מוזר.